הידעתם, אם אתם פוגשים ברחוב חתול שיש לו שלושה צבעים שונים בפרווה, זו בעצם חתולה. יש מקרים חריגים, אבל באופן כללי, חתול עם שלושה צבעים זו חתולה. הידעתם, כל הסוסים בעולם הם באותו צבע. באמת, כל הסוסים בעולם הם באותו צבע, ואנחנו הולכים להוכיח את זה באינדוקציה. אז הנה עקרון האינדוקציה. מה אומר עקרון האינדוקציה? יש לי איזושהי טענה, P. אני רוצה להוכיח שהיא נכונה עבור כל מספר טבעי. אני צריך להראות שני דברים, שהיא נכונה עבור N שווה 1, ושאם היא נכונה עבור N, אז היא נכונה עבור N ועוד 1. זה מצדיק שהטענה P נכונה לכל N טבעי. והנה הטענה שלנו, אנחנו רוצים לטעון שכל הסוסים בעולם הם באותו צבע, ואפילו ניתן לזה תיבה. בואו נוכיח. איך נוכיח? בואו נבין רגע מה הטענה הזאת אומרת. הטענה הזאת אומרת, שאם אני יוצא לי לאחו ומסתכל על קבוצה של סוסים, לא משנה כמה סוסים יש בה, כולם בהכרח יהיו באותו צבע. זה יגיד שכל הסוסים בעולם הם באותו צבע. אז הנה קבוצה של סוסים, אנחנו נסמן ב-N את מספר הסוסים בקבוצה, ונוכיח באינדוקציה על N. שוב אני אומר מה אנחנו הולכים להוכיח. כל קבוצה סופית של סוסים, לא משנה כמה סוסים יש בקבוצה, אין. כל הסוסים בקבוצה הם באותו צבע. אוקיי, איך מתחילים? בסיס. N שווה אחד. סוס איננו זברה. לכן לסוס יש צבע אחד. אם אני לוקח קבוצה עם אחד סוסים, לסוס בודד יש איזשהו צבע מסוים יחיד, זה בסיס האינדוקציה. בואו נלך לצעד. אנחנו רוצים להראות שאם אנחנו מניחים שלכל אין סוסים יש אותו צבע, זה אומר שלכל אין ועוד אחד סוסים יש אותו צבע. ההנחה היא, כל קבוצה של אין סוסים הם באותו צבע. צריך להוכיח, כל קבוצה של אין ועוד אחד סוסים הם באותו צבע. אם נראה את זה, הראינו את הבסיס, סיימנו. הראינו שכל קבוצה של סוסים בעולם כולם מאותו צבע, בפרט כל הסוסים בעולם הם מאותו צבע. אז איך מוכיחים את זה? בואו ניקח N ועוד אחד סוסים. הנה הסוס הראשון, הנה השני, השלישי, השלוש נקודות מסמנות את כל הסוסים באמצע, והנה הסוס ה-N והנה הסוס ה-N ועוד אחד. יש כאן בדיוק N ועוד אחד סוסים. בואו נסתכל על כל הסוסים למעט הסוס האחרון. כמה סוסים יש כאן? בדיוק אין. זה אין ועוד אחד, אז זה אין. לפי הנחת האינדוקציה, קבוצה עם אין סוסים, כולם באותו צבע. למשל כחול. עכשיו בואו נסתכל על קבוצה אחרת מתוך הסוסים האלה. בואו נסתכל על קבוצת הסוסים הזו. כולם, חוץ מהסוס הראשון. גם כאן יש בדיוק אין סוסים. ולפי הנחת האינדוקציה, כולם באותו צבע. האם יכול להיות שאין הסוסים האלה הם בצבע אחר? למשל, בצבע של הסוס הזה? לא יכול להיות, כי כבר אמרנו שכל החבר'ה האלה, שהיו באותה קבוצה עם הסוס הראשון קודם, הם בצבע של הסוס הראשון. כלומר, כולם כחולים. ולכן הצבע המשותף של אין הסוסים האלה, חייב להיות גם הוא כחול. וזהו. כל הסוסים בקבוצת ה-N ועוד אחד סוסים הם באותו צבע, על בסיס הנחת האינדוקציה ש-N סוסים הם תמיד באותו צבע. אז מה הראינו? הראינו את בסיס האינדוקציה, הראינו את צעד האינדוקציה, ולכן הוכחנו את הטענה. סתם! נו, ברור הרי שלא כל הסוסים בעולם הם באותו צבע, יש סוסים חומים ושחורים, ולבנים ומהודרים. אז ההלמוש הזה הוא קצת בלוף, אבל איפה הטעות? הראינו את בסיס האינדוקציה, הראינו את סעד האינדוקציה, האם יש באג בעיקרון האינדוקציה? תנסו רגע לשים פוז ולחשוב על זה. איפה פה משהו השתבש? אז הנה התשובה. עקרון האינדוקציה? מדויק ונכון. הבעיה היא לא בעיקרון, הבעיה היא ביישום שלנו. יש פה משהו עדין שלא שמנו לב אליו, ולכן בעצם שיקרנו, נתנו הוכחה שהיא לא נכונה. איפה השקר? הוא לא בבסיס. סוס בודד יש צבע מסוים, כאמור אנחנו מניחים שסוסים אינם זברות. הבעיה היא בצעד. מה מעשים, בואו נשחזר רגע מה מעשים. אמרנו כזה דבר, לקחנו קבוצה של n ועוד אחד סוסים, הורדנו את הסוס האחרון, אמרנו פה יש n סוסים, לפי הנחת האינדוקציה, כולם כחולים לצורך העניין. עכשיו הורדנו את הסוס הראשון, ואמרנו יתר הסוסים זה שוב n סוסים, לפי הנחת האינדוקציה, כולם באותו צבע, ובגלל שכל הסוסים האלה כבר היו בצבע של הסוס הראשון, גם כל הסוסים האלה, בלי הראשון, חייבים להיות באותו צבע. וכאן מסתתרת איזושהי הנחת עבודה שלא מגולמת בנתונים. מסתתרת פה הנחה שיש סוסים שהם גם ב הראשונים מתוך עין ועוד אחד, והם גם בעין האחרונים מתוך עין ועוד אחד. תמיד יהיו סוסים כאלה בתנאי שמספר הסוסים בקבוצה הוא לא שתיים. זאת הבעיה. הטיעון הזה לא עובד, לא תקף, אם אנחנו מסתכלים על קבוצה שיש בה רק שני סוסים. הנה קבוצה של שני סוסים. אם אני מסתכל, זה עכשיו אין ועוד אחד, הקבוצה. אם אני מסתכל על אין הראשונים, כולם באותו צבע, לפי הנחת האינדוקציה. למשל, ורדרד. אם אני מסתכל על N האחרונים, כולם חוץ מהראשון, כולם באותו צבע, לפי הנחת האינדוקציה. אבל מזה לא נובע שהם באותו צבע N האחרונים ו הראשונים. כי אין סוסים משותפים ל האחרונים ו הראשונים, שלפיהם אפשר להסיק שהצבע של הקבוצה הזאת והצבע של הקבוצה הזאת חייב להיות זהים. אז זה מאוד מאוד עדין. וזו הסיבה לסרטון הזה. הוכחות באינדוקציה הן לפעמים מאוד מסובכות, למרות שעקרון האינדוקציה עצמו הוא בייסיק לחלוטין. צריך להיות מאוד זהירים, גם בבסיס האינדוקציה, שלפעמים רק נראה תמים, וגם בצד האינדוקציה. אז כן, לא כל הסוסים בעולם הם באותו צבע, אבל חתול, עם שלושה צבעים, זו חתולה.